ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, ואחשוורוש המולך מהודו והכושבע וישימו מהמדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש הכיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למלכו עשה משתה כל שריו ועבדיו חיל פרסו מדי הפרטים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 יום. במלאת הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה מגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך פור כרפסות תכלת אחוז בחבלבוס וארגמן גילי חסה ועמודי 6 מיטות זהב וחשב רצפת בהת ו6 ידר וסוחרת והשחות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כי יד המלך והשתי החדת אין אונס ככן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם בשתי המלכה עשת המשתה נשים בית המלכות של המלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב במלך ויין אמר למומן בזתך החרבונה בכתב בכתב זתך בחלקה 17 המשרתים את פני המלך אחשוורוש שהביא את בשתי המלכה מהמלך ויותר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי אותו בת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד השריסים ויחשוב המלך מאוד וחמתו בא רבו ויאמר המלך לחכמים יודע עתים ככן דבר המלך לבני כל יודע דת ודין והקרוב אליו כשנשת אדמתה תבשיש מרץ מרצנה ממוכן 17 פרסו עדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה בשעל אשר לא עשית את ואמר המלך אחשוורוש יד השריסים ויאמר ממוכן לבני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמרנם שרות פרסו מדי אשר שמעו דבר המלכה לכל שרי המלך ודי ביזיון בקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו וכזה ודעתי פרסו מדי ולא יעבור אשר לא תבוא בשתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה טובה ממנה ונשמע וגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כרבי וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן מגדול ועד קטן ויטב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך המדינה ומדינה ככתבה ולעם ועם כשונו להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את בשתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך ושריתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפחד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו יקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה שושן הבירה בית הנשים ביד הגה שריס המלך שומר הנשים ונתון תמרו כן והנערה
והנערה אשר תיטה בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטבע דבר בעיני המלך ויעש כן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש שמיני אשר הוגלה מירושלים מלכה אשר הוגלתה עם יחוני המלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויאמן את הדסה יעשר בדודו כן לה אבא אם והנערה יפתו ותורת מראה מות אביה ואמה לכחה מרדכי לא לבת ויהי שמע דבר המלך וזדתו ויקבץ נערות רבות שושן הבירה על יד גיא ותלקה אצל בית המלך על יד גיא שומר הנשים ותיטב הנערה בעיניו ותשחס אל לבניו ויבהל את תמרוחיה ואת מנותיה לתת לה ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה את מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד כל יום ביום מרדכי מתהלך לפני חסר בית הנשים לדעת את שלום אסתר מה יעשה בה וגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ להיות לה כדת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימיהם יראו כהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים תברוקי הנשים בזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמרי נתן לה לבוא עמה בית הנשים עד בית המלך בערב היא באה בבוקר היא שבה אל בית הנשים שני יד שעזדה סריס המלך שומר הפלגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפש בה המלך ונקראה בשם בגיע תור אסתר בת אביחה ילדות מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם עת אשר ומראה גיא סריס המלך שומר הנשים ותהיה אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת 7 למלכותו ויהב המלך את אסתר מכל הנשים תשחן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו משתה אסתר והנחה למדינות עשיו ויתן מסרת כי יד המלך וכבש בתולות שנית מרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם מרדכי יושב בשער המלך קצה בקטן ותרש שנאסר ישא המלך משומרי הסף ויבקשו לשמוע יד במלך אחשוורוש ויבדע דבר למרדכי ויגל לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שנאם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש תמן בן המדת האגגי ונשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך
ויהי באומרם כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. הגידו להמן לראותי עמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתעבד לו וימלא המן חמא. ויבט בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. עם מרדכי בחודש הראשון חודש ניסן בשנת שתם 10 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום מחודש החודש 12 חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד יפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודעותיהם שונות מכל העם ודעתי המלך אינם עושים למלך. אין שווה להניחם על המלך טוב וכתב לאבדם 10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלך עליה בגין זה המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו התנה להמן בן עמדת האגגית צורר היהודים. ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו. ויקטב ככל אשר ציווה המן אחזר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ושרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו. שם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם. טבעת המלך ונשלח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולבט את כל היהודים מנער ועד זקנתה ונשים חודש ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושלם לבוז פת שגנה כתב להינתן דת במדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחבים מדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו ויבסח ויפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כן לבוא שער המלך בלבוש כל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע. אבל גדול ליהודים יצום ובכי ומספד שק ואפר יוצע לרבים. ותבואנה נערות 10 וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד תשלח בגדים להלביש מרדכי ואסיר תקום מעליו ולא קיבל. ותקרא 10 לה תכניסה ריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי יודעת מה זה ועל מה זה. ויצא עתה אחר מרדכי רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול להגיד זה המלך והיהודים לאבדם את פת שגר כתב הדעת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגיד לאסתר דברי מרדכי ותאמר אסתר לה תצווה ולמרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל חצר הפנימית אשר לא יקרא אחד דתו לעמית לבד מאשר ראשית לו המלך את שרביט הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך ל30 יום. ויגידו למרדכי דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשמיד אסתר אל תדמי בנפשך
להימלט בית המלך מכל היהודים. כי מחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר בעתו ותביכתו וידעו מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב מרדכי כן עושה את כל היהודים הנמצאים בשושן ויצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום גם אני ונערותי צומכן ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדדתי אשר עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל שציווית עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בית המלכות נוכח פתח הבית ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשאה חן בעיניו ויושת המלך לאסתר שרביט הזהב אשר בידו תכרב אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך תעשי המלכות ויינתן לך ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך ויאמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך ויאמן אל המשתה אשר עשית אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ויינתן לך מה בקשתך עד חצי המלכות ותעש ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי מצאתי חן בעיני המלך אם על המלך טוב לתת שאלתי ולעשות בקשתי יבוא המלך והמן למשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המן ביומה ושמח וטוב לב וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולוקחן ולוזה ממנו וימלא המן על מרדכי חמה ויתהפך המן ויבוא אל ביתו וישלח ויביא את אוהביו וזרש אשתו ויספר להם המן את כבוד עושו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך את אשר נשאו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת כי אם אותי גם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו ויעשו עש גבוה 50 אמה בבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח והייתה בדבר לפני המן ויעשה עש בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים בפני המלך וימצא כתוב אשר הגד מרדכי בגתנה ותרש שנבשר יצא המלך ושומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה יחרו גדולה למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר ויאמר המלך מי בחצר והמן בא חצר בית המלך היצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא
ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ בקרוב. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ בקרוב יביאו לבוש מלכות אשר לבשו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטימין והבישו את האיש אשר המלך חפץ בקרוב והרכבוהו על הסוס ילכו בעיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרוב. ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשכה למרדכי יהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש את הסוס וילבש את מרדכי הרכבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרוב. וישוב מרדכי שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל לו הבא את כל אשר קראו. ויאמרו לא חכמה וזרש אשתו מזרע היהודים מרדכי אשר החילותם לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו. סריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן למשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני משתה היין מה שאלתך אסתר המלכה תינתן לך מה בקשתך עד חצי המלכות ותעשותן אסתר המלכה. ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים לשפחות נמכרנו יחרשתי כי נצר שווה בין עזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע אז המן הרע הזה שהמן נבעט מלפני המלך והמלכה. המלך קם בחמתו משתה היין גינת הביתן והמן עמד לבקש נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חליתה אליו הרעה בעת המלך והמלך שם מגינת הביתן משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך אגם יכבוש את המלכה עמי בבית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלוהו עליו ויתלו את המן על העץ אשר הכין מרדכי וחמת המלך שכח ביום ההוא. נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ואת המן סוחרי היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי גידה אסתר מעולה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן אתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. תוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי מה שבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר עמם למלך טוב אם מצאתי חן לפניו וכאשר דבר לפני המלך ואני בעיניו
כתב להשיב את השברים, השבט בן המזעת הגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי אחיך אוכל וראיתי ברעה שאמצא את עמי אחיך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ ועל אשר שדח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם שם המלך וחיתמו וטבעת המלך, כי את אשר נכתב בשם המלך נחתום. טבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך והעתרים בחודש השלישי חודש סיוון בשלושה ועשרים בו, ויקטב ככל אשר ציווה מרדכי ליהודים והחשדרבנים והפחות שרי המדינות אשר מאודו ועד כל 720 מדינה ככתבה בעם ועם כלשונו, וליהודים ככתבה כלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום טבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש חשדרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיכהל ולעמוד על נפשם להשמיד להרוג ולאבד כל חיל עם ומדינה הצרים אותם טף ונשים ושלם לבוז יום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש 17 לחודש 12 חודש אדר פתשגנה כתב להינתן תת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ומדינות היהודים עתידים ליום הזה להנחם מאויביהם הרצים רוכבי הרכש חשדרנים יצאו מבוהלים וצוחבים מדבר המלך והדת ניתן הראשונה בירה יצא מלבני המלך ביבוש מלכות תכלת בחור עטרת זהב גדולה ותכריך בוס בארגמן והעיר שושן צהלה ושמח על היהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ביום טוב רבים מעמי הארץ מתייעדים נפל פחד היהודים עליהם ובשניהם 10 חודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשרות בהם הן ההפוך הוא אשר ישרתו היהודים המה ושונאיהם ניחלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד מכשיר עתם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והתרבנים והפחות ועושי המלאכה של המלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך. שמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן ויעשו בשונאיהם כרצונם שושן הבירה הריבו היהודים להביא 500 ואת פרסנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פמשתה ואת הריסה ואת הרידי תעזת עשרת בני המן והמדעת הצורר היהודים הרבובה במזרעו שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך אסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו מה שאלתך ונתן לך מה בקשתך עוד ותעשו אומר אסתר על המלך ונתן גם מחל ליהודים
אשר בשושן לעשות כדת היום. 10 בני המן יתלו על העץ, ויאמר המלך לעשות כן. ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תלו. חלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר. הרגו בשושן 300 ישובה, ביזלו שליחו את ידם. שאר היהודים אשר במדינות המלך נחלו, יעמוד על נפשם מנוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 5,000 ובא ביזה לא שליחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו. עשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן נחלו ב-13 בו, ב-14 בו ונוח ב-15 בו. יעשו אותו יום משתה ושמחה. כן, היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה, יום טוב משלוח מנות שרעו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה 16 דברים מכל היהודים אשר בכל מדינות המלך אשוורוש כרובים, והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם ויגון לשמחה מאבל יום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה משלוח מנות לשלרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, את אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן המדת האגגי צורק כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם והפיל פור, הוא הגורל לאומם לאבדם. בבואה לבני המלך אמר, עם הספר ישום מחשבתו הרעה, אשר חשב על היהודים על ראשו, יתלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים השם הפור. על כן, על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על כך ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים שני הימים האלה ככתב בזמנם בכל שנה ושנה. הימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה משפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו בתוך היהודים מזכרם, לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה ותביחיל מרדכי היהודי כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. 6 ספרים כל היהודים 7 ו20 מדינות מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמנם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה. וכאשר קיים ותכתוב אסתר המלכה ותביחיל מרדכי היהודי כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. 6 ספרים כל היהודים 7 ו20 מהמדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום
ואמת לחייהם את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, כאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי עצומות וזעקתם, מאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים וכל מעשה כל מעשה תוכו וגבורתו פרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך הלו הם כתובים הספר דברי הימים למלכם עד פרסקים מרדכי יהודים משנה המלך אחשוורוש וגדול ליהודים רצו לרוב וחב דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו היהודים הייתה בשמחה הייתה עולה בשמחה וששון הייתה עולה בשמחה וששון הייתה עולה בשמחה וששון הייתה עולה בשמחה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו הנפרע לנו מצרינו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל מושיע ארור המן ארורים כל הרשעים ארורים כל הרשעים ארורים כל הרשעים ברוחים כל ישראל ברוחים כל ישראל וגם חרבון